טוב, את הדקות הקרובות אנחנו רוצים להקדיש לסוגיית השירות הצבאי של נשים בצה"ל בכלל ונשים דתיות בפרט. וברקע לדברים האלה צריך לומר, קיימת גם הפנייה שהייתה לרמטכ"ל בשבוע שעבר של ארגון אחים לנשק, שביקשו לבטל את פקודת השירות המשותף, מנגד עצומה של מאות קצינים שמבקשים לחזק את הרמטכ"ל עם הפקודה הזו. ניצנית ריקלין היא מנהלת המכינה קדם צבאית לפידות אמונה, ואיתנו עכשיו, שלום לך. שלום לך, אמיר. ניצנית, אמרנו כמה סוגיות הקשורות לשירות נשים בצה"ל ושירות לאומי נמצאות בימים האלה על הפרק. קודם לפקודת השירות המשותף, שתי פניות ראינו, אחת לבטל את הפקודה, אחרת לחזק אותה. עד כמה הבנות שאת פוגשת ומחנכת רוצות להגיע לתפקידי לחימה באותם גדודים מעורבים? במכינה שלנו נדיר מאוד שיש בנות שהולכות לחילות קרביים, במיוחד לא למקומות משותפים. במידה ויש בנות שבוחרות בזה, אנחנו מלווים אותן, נותנים להן את הסיוע שהן צריכות, אבל זה נדיר אצלנו. רוב הבנות מעדיפות לשרת במקום שמותאם לשירות של בת דתית. ואנחנו מדברים בכל זאת על שירות שהוא משמעותי, שעושות הבנות במכינה אצלך. את הקמת את המכינה לפני 3 שנים, תארי לנו בקצרה את המסלול שעושות הבנות. הבנות שלנו, בנות שמגיעות מתוך בחירה להיות חלק מהחברה הישראלית, לתרום לצבא המקסימום שאפשר. במכינת לפידות אמונה אנחנו משתדלים לתת להם את כל התמיכה שיש, את הבנייה של החוט שדרה האימוני. הן לומדות מהבוקר עד הערב, מ-9 בבוקר עד 10 בלילה, יושבות ולומדות שיעורים תורניים של קודש. קודש אצלנו זה גם ללמוד ציונות, זה גם ללמוד סוגיות באקטואליה בחברה הישראלית. לומדות כתבי הרב קוק, מתנדבות בקהילה, מעורבות במה שקורה. הולכות לראות את הארץ דרך הרגליים, מכירות את החברה הישראלית, באמצעות סדרות להיכרות עם החברה הישראלית. הבנות שלנו מאוד חשוב להם לתרום גם בשנה של המכינה, וכמובן בשנה אחר כך של הצבא. גם במהלך השירות הצבאי אנחנו מקפידים במכינת לפידות אמונה ללוות אותם במהלך השירות, לתת להם מענה תורני, הלכתי, אם יש להם שאלות לרב המכינה, לראש המכינה הרב ניר יהודה, וגם אנחנו, הצוות מלווים אותם, מגיעות לכאן לימי לימוד ושבתות. כן, וכשאמרתי קודם שירות משמעותי, כיוונתי לכך שאחוז מאוד גבוה מהבנות אצלך משרתות כקצינות בסופו של דבר. נכון, 40% מהבוגרות שלנו משרתות כקצינות, הן בוחרות באמת לתת את הכל. השירות בצבא הוא חלום, הוא משמעותי עבורן, הם עשו את זה מבחירה, ויש להם רצון לתרום כמה שאפשר. ניצנית, את פוגשת את הבנות הדתיות שיש להן מוטיבציה לתרום ולשרת, אבל אני רוצה לדבר איתך על אותן אלה, לאו דווקא דתיות אגב, שמנצלות את הדת, פשוט מנצלות אותה כדי להשתמט משירות צבאי וגם משירות לאומי. אנחנו רואים את הנתונים האלה, יש דרך להתמודד עם הדבר הזה? הבנות שלנו באמת בוחרות בדרך אחרת, ו... אני חושבת שהן גם מתסכלות יחד עם כל החברה הישראלית מכל התהליך שהולך ורווח של השתמטות, גם של בנות וגם של בנים. גם בנים זה דבר שהולך וקורה יותר ויותר בחברה הישראלית בכל מיני מגזרים. כן. לא משתמשים בדת כתירוץ, אבל בהרבה סקטורים היום להשתמט זה כבר לא מילה גסה. וזה תהליך מדאיג שהוא פושע בכל החברה הישראלית. הבנות הדתיות שמצהירות לכאורה שבגלל הדת הן לא משרתות בצבא, מבחינתנו זה כמובן, והן לא עושות שירות לאומי, ככה האמונה הדתית בעיניי לא נתפסת, בעינינו. אנחנו חושבים שאדם יהודי חייב לשרת בצבא, חייב לתת את המקסימום, אם לא בצבא, בשירות לאומי. באמת המדינה היא של כולנו, ולשקר ולהשתמט זה לא דרכה של היהדות לגמרי. ואת מרגישה שהצבא באמת מצליח להתאים את עצמו לצרכים של הבנות הדתיות לשירות מלא, משמעותי, לצד קיום האמונה, לצד הדתיות שלהן? אני אספר לך מה היה היום. היום נפגשנו עם אחראית על האיתור בחיל האוויר, שהגיעה במיוחד לפגוש את הבנות שלנו, כדי להתאים להם באמת את השירות המקסימלי הטוב ביותר לבת דתית בחיל האוויר. והבנות האלו, בלי להתבלבל, שאלות קשות לגבי היכולת לשמור כשרות בכל מיני מקומות, והתחושה הייתה שיש המון הקשבה, המון הבנה של האתגרים המיוחדים, והמון רצון לתת לבנות את כל הצרכים שלהם בכל התחומים.
יש אתגרים, כן, בת דתית שרוצה לשרת בצבא, ויש מטבח שהחבר'ה מביאים אוכל מהבית, אז כן. קצת קשה לשמור על כשרות במטבח, וזה אתגר שהיא צריכה ללמוד לחיות איתו, ומי שבוחרת, אנחנו עובדים עם הבנות, בדיוק לקבל את ההחלטה, אם אני מסוגלת להתמודד עם האתגרים האלה, או לא. האתגר הזה הוא דרך אגב גם אצל בנים, הוא לא רק אצל בנות. יש הרבה אתגרים בצבא. המטרה של המכינה היא בדיוק לבנות את היכולת הזאת, גם את המודעות עצמית. מה אני מסוגלת לקחת על עצמי, מה קשה לי, איזה תמיכה אני צריכה. אנחנו כתמיכה, הצבא, יש לנו קשרים טובים עם הצבא. הצבא חשוב לו שבנות דתיות יתגייסו, חשוב לו לתת את המענה בכל התחומים. אוקיי. זה מה שנתקלנו עד עכשיו. לא נתקלנו בקשיים סביב הנושא הזה. אוקיי. ניצנית ריקלין, מנהלת המכינה הקדם צבאית לפידות אמונה. תודה רבה לך על השיחה הזאת. לילה טוב. תודה לך. להתראות.